לא, זה ממש לא עוזר. אני יודע. Drat these dark caves. אני יוצא מהמערה בפתח יותר גבוה, כמו שעשיתי עכשיו. או שלא. נראה לי שאני דילגתי על חצי מה... דילגתי. אבל בטח המפתח נמצא שם. שלום, אני פטל, וברוכים השבים להובי. פעם שעברה ניסיתי להשיג יהלומים שאני לא חושב שאני יכול, זה היה ממש מעצבן, ונפלתי ומתתי כל הזמן. עכשיו אני מנסה לצאת מהמערה, אבל אני לא מצליח. זה סתם כי הפלטפורמות הן לא פועלות טוב. זה לא כי המשחק מאתגר, מה שנקרא. זה כי המשחק לא עשוי בצורה נכונה. הנה, אוקיי, אוקיי, אוקיי. תודה. אני אסביר שפספסתי שם, אבל אני לא חושב שאני יכול לקחת את הדברים האלה. מה, זה קצר, אני חושב שזה ארוכים כמו שהיה בכניסה למערה. למערה הראשונה, כאילו. אוקיי, למטה זו הכניסה למערה הזאתי, אסור לי ליפול אחרת אני אתקוע כאן שוב. רגע, ומה עם הקורי עכביש האלה? היה במערה הזאתי קורי עכביש שהייתי צריך יכול להגיע למצד שני? וואי, זה מעצבן. פספסתי בוודאות תיבת אוצר אחת שהייתה שם, זה אני זוכר. ועוד כמה, איזה מרגיז. טוב, אני הולך בגלל שזה בעצם סוף השלב, אני הולך לחזור אחורה ולנסות להבין איך אני משיג את קורי העכביש האלה. אולי אני פשוט אכנס למערה מההתחלה שלה. יאללה, ננסה. זה איפה שעכשיו הייתי, אוקיי. נה. זה הסוף של המערה שמכאן באתי עכשיו. אני מנסה להבין את ה... קורי העכביש אולי היו במערה אחרת בכלל? וואי וואי וואי, I am a little bit lost. אני לא הולך לשמור, כי עכשיו אם אני אמות אני חוזר ל... רגע אחד. עדיין לא עונה לי על השאלה על איך אני משיג את היהלום הסגול הזה. אבל אני כן הולך לשמוע.
כי זה פשוט באוויר, זה מה שמוזר לי, אין שום דבר שמגיע אליו. שלא שאני שם לב. אוקיי, זה מה שאני הולך לעשות, אני הולך לחזור למערה הראשונה. אני לא רוצה לסיים את השלב הזה, כי אני מרגיש שפספסתי כל כך הרבה דברים. שאני אין לי כוח ל... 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 הנה, כאן היה קורא הקביש, אני צודק? או שפה זה המשך שאני הרגע עברתי לו. I'm confused. לא, זה הכניסה למערה לדעתי. אני לא זוכר. אבל נראה לי שאני אבצר לך, אני פשוט אסיים את המשימה הזו. כישלון חלקי או בהצלחה. כי אני לא הצלחתי לא את כל הכסף, לא את כל האוצרות האלה, ולא את כל התיבות אוצר. אבל אני כבר יותר מדי זמן תקוע במקום המעצבן הזה. What a beautiful blade with elvish runes. Barely a pocket knife for a troll, but perfect for a hobbit. But you'll need a name. I know. I will give you a name, and I shall call you Sting. איזה מעצבן. אוקיי, יש לי כסף, מה אני אקנה? כאלה שיקויים יש לי בשפע. אני אקנה אחד כזה. עכשיו יש לי מקום לעוד שיקויים. עוד מפתח, יאללה. Soon the company reached Rivendell, home of the elves. Elrond told them of a secret entrance to the dragon's lair, a door revealed only by the knocking of a bird called a thrush. After resting in Rivendell, they set out to cross the Misty Mountains. Evil things and dreadful dangers awaited them, like stone giants, and worse. I've sent Feely and Keely ahead to look for shelter. Would you please give Beaufort a hand starting that fire? Okay. כן, אבל אני עם חרב. עכשיו עם החרב אני לא יכול לקפוץ קדימה כמו שעשיתי עם המקל. כרגע המשימה שלי זה לעזור לדבר עם בופור על האש, וזה מה שאני לא חייב לעשות, קצת מוזר, אבל בסדר. יכול ליפול פה ולמות? קצת מוזר. Feely and Keely went up the high path to look for shelter. I hope they find some food, too. Why don't you go help Bufa? Leave me alone. These mountains are crawling with goblins. When we reach the Lonely Mountain, we'll use my grandfather's map and key to open a secret entrance. A door even the dragon doesn't know about. Roast beef with gravy, shepherd's pie, hot soup. בן אדם רעב כרגיל. איתך דיברתי? I'm keeping watch for stone giants. We heard some down the low path around that bend. So we sent Feely and Keely to scout out the high path instead. I'll just look for firewood. If I see any giants, I'll come right back.
You have courage, little hobbit. You remind me of my boy, Gimli. Yeah, yeah, Gimli. Can you do a bit of the line? Mi lodi parti. Uites ben alai. Bofur had better get that fire going or I'm going to freeze right out of my skin. Bomber is making me hungry. This wood is too wet to catch fire. Perhaps you need dry firewood. And if you could find any, I would be in your debt. אוקיי, אז המשימה שלי להשיג firewood, זה לא בופו, וזה משהו, שוב, שהוא כביכול אופציונלי. כנראה שאני יכול לסיים את השלב בלי. אז יש מישהו שלא דיברתי איתו, משהו שלא עשיתי, מקום שלא הלכתי אליו. נראה שלא. איך דיברתי? Away, burglar. אתם פשוט לא אוהבים אותי, אה? המקום הזה מבלבל אותי. These mountain. יש להם פשוט כמה דברים. Why don't you go help Bofur? טוב, אני יודע מה אני צריך לנסות. יש פה הרבה משימות יחסית. בשלב הקודם יהיו רק ארבע. רוס. עכשיו שאני חושב על זה, היה פה אפשרות לשמור? מצאתי פה בתחילת השלב הזה מקום לשמור? אין פה מקום לשמור. I'm cold and wet. Leave me alone. You have co- אוקיי. משהו חדש. אז אם נתן לי את האפשרות לעשות שתי התקפות עם החרב גם. Firewood for Bofur. בוא נשמור לפני שיקר משהו נורא ביום. מה אתם אומרים? There's no going back. Oh, how will I ever get back to the dwarves? I suppose if I follow the edge of this mountain, I'll find my way to their trail. כמובן, nothing is easy. זאת המסרה שלי, להביא לו לבופור עצים. אופס, לא משהו שתקבלתי, לא זאת המילים זה לעשות. פו. מה שמזמין עם החרס שאתה לא יכול לעשות את הקפיצות הארוכות. יש פה משהו מעניין. רחור רק פטריות. סיקרטס, מה שנקרא. או שזה פשוט קיצור דרך מסוכן. ואז זה קורה.
אוי, לא, אני מורל, אני מורל, אני מורל. תודה, רע זה שכל כמה שניות יורד לי חיים. תחת את מה שפספסתי כאן. איך אני עושה זה אבל? לא, לא. אתם צוחקים עליי, הייתי יכול לרדת פה למטה כל הזמן הזה? אני בטוחי חשבתי שאני אטבע פה. אני מגיע לשם ככה. עכשיו איך אני יוצא מכאן? פוס, גם הוא לא קופץ. או, האורביט הזה מתחיל לי לדברים. איך אני יוצא מהמים? ככה. אוקיי, אז... נכון, אני צריך ללכת כאן, לא? אוקיי, זה היה אזור מפחיד ומסוכן, אבל פה נגמר המשחק שלי. פעם הבאה נמשיך בדרך לנסות לחזור אל הגמדים. בינתיים, אם תשכחו להגיד, נירשם לערוץ, תשתף את הסרטון, ויאללה ביי.